טוב, אז אנחנו הצטרפנו לקהילת שלובים אחרי שבעלי סיים מילואים. נתנו כל כך הרבה. זה היה איזה רגע לעצור באמצע השבוע, ורגע לשבת ביחד, להסתכל בעיניים, אז כל התרגילים שיונתן תזקה ככה מביאים לנו. ויש את הטקס זוגי שלקחנו לעצמנו בבוקר, לעצור רגע, וככה לפגוש אחד את השני, וזה באמת שובל של אהבה ככה לאורך כל היום. אני חושב גם שלי זה נתן המון. חזרתי מהמילואים בצורה שהיא קצת, דברים השתנו בי, לא חזרתי אותו דבר. אני חושב שזה מתאים לכל גבר לעשות את זה. זה יכול להיות קצת מרתיע בהתחלה, אבל לי זה נתן המון כלים לתקשורת הזוגית, האינטימית, בכל הרבדים. באמת שאני מרגיש שהזוגיות שלנו השתפרה פלאים בתקופה כל כך קצרה של 3 חודשים. זה להכניס הרגלים לשגרה שלא היו, וזה ממש עוזר לגשר על הפערים, אם זה גם ללמוד איך לריב נכון, רגע לעצור, לחשוב מה אני יכול לעשות אחרת, לזכור שזה בן זוג שלי שאני אוהב אותו, אז חלק מזה. תודה.